המשטרה כצפוי לא הייתה ערוכה להגעה של המונים להר הבית שרוצים לעלות ביום החורבן, אני לא יודע למה הם לא התכוננו לזה, אבל זה די רגיל, והמשטרה תשלם בתדמיתה על הזלזול בדרישה היהודית לעלות להר הבית. ואז מה, משאירים את כל האנשים בחוץ, בשמש, בחום הזה, שכולם צריכים להיות בפנים? פחות אכפת להם. אני מקווה שהשלטון ישפר את היחס שלו לעולים היהודים. גם להם יש רגשות דתיים, גם להם יש שאיפות דתיות, וחובת מדינה יהודית ודמוקרטית לאפשר להם את זה. כאמור, זה מה שקורה, הרבה אנשים עומדים פה בכניסה 7:45, השער עדיין לא יפתח, או יפתח 20:20, כך שאנשים צריכים לעמוד פה ולהמתין. יש פה באמת המוני עם ישראל. כנראה באמת המשטרה לא הייתה ערוכה לכך. המקום הכי קדוש לעם ישראל, בתשעה באב, לא נפתח בזמן, נפתח 2020. באמת עצוב. בית שלך גם בפנים? משהו על משה דיין? לא, מוטה גור, למה הר הבית בידינו? הר הבית לא בידינו, אנחנו כל כך מוגבלים פה בהר הבית. אני אמרתי שתיירים, למרות שהם חייבים לעלות גם כן בשעות שמותר לאנשים שהם לא מוסלמים, אבל יש להם את החופשיות ללכת איפה שבא להם על ההר. בית תפילה לכל העמים, עכשיו מה אנחנו עושים? שזה יהיה בית תפילה לכל העמים. זאת אומרת שיהיה פתוח באופן חופשי לכולם, בכל השעות, בכל הזמנים? אני בית המקדש לא מעניין. אז מה כן מעניין אותך? למה אתה פה? מה שהיא אמרה, דמוקרטיה. דמוקרטיה, תודה. זכויות של העם היהודי. מה אמרת? No, I said, she said everything that needed to be said. The temple is rebuilt. ממש כל משטרת ישראל נמצאת פה. ישראל, אלוהינו, אלוהינו, עזבוני ועזבים, ופונה לנפור, רגעתי וילדים.